איך לבדוק האם את אהובה בזוגיות שלך? בגדול, הגוף שלך יראה לך האם את אהובה או לא. כי כשהגוף שלך בעצם מראה לך סימנים של לא, או שהגוף שלך אומר לך בגדול לא, זה אומר שיש לך איזושהי התנגדות פנימית שיוצרת חוסר אהבה בזוגיות. אינטריגות, טריגרים, משברים, או בכלל, חוסר רצון להיות ביחד. כשהגוף אומר לא, זה אומר שיש לנו רגע שהוא מודחק. רגע שהוא מודחק נוצר כתוצאה מתפיסת מציאות מסוימת, שאומרת בגדול מה שקורה כאן במציאות הנוכחית לא טוב לי כרגע, וההתנגדות יוצרת תסמינים שמבעבעים החוצה מתוך הגוף שלך. לדוגמה, בן זוגך רוצה סקס, ואת מתלבטת 7 פעמים, האם בכלל את רוצה את זה, האם הוא רוצה אותך, האם את מרגישה עם עצמך טוב, או לחילופין, שיש לך אי שקט בגוף שלך. כשאת קמה בבוקר, את מסתכלת על עצמך במראה, ויש דיסוננס בין הרגע הזה לרגע שהגעת לעבודה ופגשת את החבר שלך בעבודה. זה אומר שהגוף שלך מסמן לך, שימי לב, אני אומר לא, אני לא רוצה, יש בי משהו, איזושהי התנגדות מסוימת שאומרת, שימי לב, יש פה כמה דברים שעדיין לא פתרתי עם עצמי. בגדול, זה אומר שיש לך איזושהי נטישה פנימית, כי את לא מקשיבה לקול הפנימי הזה שבעצם מציג לך את הדברים האלה. נטישה פנימית זו תחושה מאוד קשה, במיוחד לאישה שמחוברת או אמורה להיות מחוברת לאינטואיציה הרגשית שלה.